עד הרגע האחרון ביום חמישי, אמא של הצעירה המאוהבת ניסתה למנוע ממנה לחזור לבן הזוג האלים. ביום חמישי בדוד שלי רצתה לנסוע לבן זוג שלה בבאר שבע, ואמא שלה לא הסכימה לה כי היא ידעה שהוא גבר אלים, הייתה פה גם חברה שלה, שפשוט מנעו ממנה לנסוע אלה. בדוד שלי הזמין המשטרה, והשוטר אמר לאמא פשוט, הילדה בת 18, היא אדון לעצמה, היא יכולה לעשות מה שהיא רוצה, והיא פשוט נסעה אל מותה לבן זוג שלה בבאר שבע. בת ה-18 במשפחה חרדית בנתניה חזרה בשאלה כשהתאהבה בצעיר בן 26 בעל עבר פלילי. הוא היה גם אלים כלפיה. לא מזמן השתחרר ממאסר מהסיבה הזו. אבל תתת איזה מכות הוא נותן לבחורה, אז אני אמרתי לה מתי שאני פה, ואת מרגישה מפחדת? אני בבוקר עובד, תכי לדלת, אני פה, שהוא הולך לעבוד. הצעירה שמתה הלילה הייתה במסגרות רווחה מגיל 14. על פי חשד, בן הזוג סיפק לצעירה סמים קשים. אבל את משהו דפוק כשיש לו איזה חפה. אמרתי לה, תקשיבי לי, הוא משתמש, ואז היא נסעה, ועוד פעם היא חזרה, למה חזרה? גם נגד בת זוג קודמת הוא נהג באלימות והפר צו הרחקה שהוציאה לו. הצעיר אמר בחקירה, לא רצחתי אותה, יצאתי ב9:30 בערב מהבית, כשחזרתי אחרי שעה וחצי, מצאתי אותה במיטה אחרי שהקיעה הרבה, קראתי למדה. היא הייתה בחורה מהממת, ילדה, אין מילים, ילדה יפה, חכמה, גאונה. לא ברור אם מדובר ברצח או מוות כתוצאה משימוש בסמים. הגופה נשלחה לנתיחה במכון לרפואה משפטית. אנחנו עדיין עמומים, עדיין מזועזעים ממה שקרה. אנחנו עוד לא מעכלים את זה.